ביצה דף חוף השיעור מתחיל בעזרת השם, שורה 12 מלמעלה, טונה, טנק, עמי דרבי צחוק. בשיעור הקודם למדנו בשמי ובסלול נחלקו במישנה בשתי מחלוקות. המחלוקת האחת היא, האם מקריבים אוי לעשרי יהיה ביום טב, וזה כבר למדנו בשיעור הקודם, במה הם נחלקו. עכשיו הגימור הולך לבאר את המחלוקת השנייה שהם נחלקו. האם כשמביאים שלמי חגיג וביום טב סומכים עליהם או לא? בשם אומרים לא סומכים, בסלול אומרים סומכים. אז נראה כאן שתי דרכים בביאור המחלוקס. והדרך הראשונה של רבי צחוק ברבי היא שהם נחלקו האם בכלל יש חיוב של סמיכה בשאל מחויבו. אומרת הגימורת, תא נתנא כמיד רבי צחוק ברבי. אמויר ששנה ברייסס, שנה ברייסס לפני רבי צחוק ברבי. כתוב בפסוק בשמיני למילואים, אר כהן היה צריך להביא אי לא אי לא. כמו שכתוב, קח לכו עגל בבוא כל אחד עוז ואי לא אי לא. אז כתוב שם אר הכהן ויקרה וסאוי לו ויעשהו כמשפוט. איזה משפוט? משפט של אוילס חויבו אין לנו בשום מקום, אלא בהכרח כמשפט המפורש באוילס נדובה בפרשס ויקרו, שכל משפטי אוילס נדובה נוהגים גם באוילס חויבו. כמשפט אוילס נדובה לימד על אוילס חויבו שתראונוס סמיכה, כי שם כתוב באוילס נדובה, כתוב בסומח הולוב, אז גם באוילס חויבו צריך לסמוך על הקורב. עומר לי, אמר רבי איצוג בראבה לזה ששנת הברייסה, דה עומר לוחמני בי שמאי, הברייסה הזו שנויה רק לדעז בי שמאי. דה לגמרי שלמי חויבו משלמני דובה. הרי רואים במשנה שבשמי אומרים שלא סומכים על שלומי ביום טב, למה? כי הם סוברים שלמי חויבו, לא כתוב בשום מקום שצריך לסמוך עליהם. מה תאמר, נלמד במה מוצינו, כשם שבשלמי דובה יש סמיך כך גם בשלמי חויבו? אפשר להפריך את הממוצינו, מה לשלמי לדובה שכן מצויים בכל יום ויום אדם יכול להביא. שלמי חויבו שזה לא מצוי, אז אולי אין סמיכה. ולכן אומר רש"י, ביום טב לא דוחה סמיכה את יום טב, כיוון שזה לא חובה. הפקיע בעיגה כמה קשה, עוד אחרי נמקשים את זה. אם זה לא חובה, אז למה ביום חול כן סומכים על שלמי חויבו? אם זה לא חובה, אסור לסמוך, אתה משתמש בקורבן של קודשים. יש כמה תירוצים לפרש את דברי רש"י. הקורפונים, לפי בי שמאי, אז גם אוילס חויבו, אי אפשר ללמוד במומצינו מאוילס נדובה, כי אפשר להפריך שאוילס נדובה מצויו, לכן צריך פסוק, ויעשהו כמישפוט, שאוילס חויבו, כן תאונה סמיכה. דהי בי סילל, כיוון דגמרי שלמי חויבו משלמי נדובה, במשנה רבי סילל אומרים, שבשלמי חויבו יש סמיכה, וזה דוחה יום טב, מניין, בהכרח במאומצינו, כשם שמצינו שלמי נדובה יש מיכה, כר גם שלמי חויבו. אם כך, אוי לס חויבו נאמר לטיבו יקרו, לא צריך פסוק. דגמרי מוילס חויבו, מה מוציא נוי לס חויבו, טורנוס נסמיכה? קר גמור לסדווה. אז הברייסה שדורשת את חיוב הסמיכה, לאי לס חויבו, מפסוק, זה רק נעש בי שמאי. בבקשה הגימור, ממי דבסילא שלמי חויבו ומשלמנדו בגמרי? דילמא מאוילס חויבו גמרי. הם לומדים את זה, שלמי חויבו, מאוילס חויבו, ואוילס חויבו גופו, בו יקרו. אז הם גם צריכים את הפסוק הזה למה אתה מבין שהם צריכים ללמוד זאת מאוילס חויבו ולא משלמה נדובה? כי יש את הפרחה שהזכרנו מקודם, שכמצוין. אם כר גם מאוילס חויבו נמי לגמרי, שיש גם פרחה שכן קולי. אתה יודע למה מאוילס חויבו טורנוס מיכה? יש לך חומרה, שהיא קולי לטוקטו. מה שאם כן שלמה חויבו, שאת הבשר אוכלים, אז אולי אינו טורנוס מיכה. עונה הגימורי אסיה מביניי, באמת ביסילי כן צריכים את הפוסוק, כי אי אפשר ללמוד אוילס חויבו, מאוילס נדובה. וכן שלמי חויבו משלמי נדובה, כי אפשר להפריך שזה מצוי. לכן צריך פסוק ויעשו כמישפט כמו שאברייסא דורשת. ועכשיו אנחנו יודעים שאוילס חויבו טאונס מיכה, ושלמי נדובה אנחנו גם יודעים. עכשיו הצד השווה שבהם, הם, הם לומדים לשלמי חויבו, כמו שראה השם מביאו. מה מוצאנו בשלמי נדובה של טאונס מיכה? אף שלמי חויבו טאונס מיכה, שהם שלומים כמו יסום. מה תפרוך מה לשלמי נדובה? שכי מצויים. אוי לס חויבו תוכיח, שאינו מצויו ותורנו סמיכה, כמו שדרשנו בפסוק. אף מחויבו, אף על פי שאינו מצויים איתנו סמיכה. מה תפרוך מה לא לס חויבו שכן כל עיל? תורי תומה מחויבו שאינו מכל שאל מנדובו יכיחו שגם הם אינו כל עיל והם תורניים סמיכה. וחוזר הדלוי רייזה כרייזה, דהיינו, אתה רואה שאין חומרתם שווה. אז אתה לא יכול לומר שהחומרה של סמיכה נובעת מכל או נובעת ממוצוי. כי לזה יש רק כל וזה יש רק מוצוי, אין לכל אחד את השני. בהכרח מה כן מכריח את הסמיכה? החומרה המשותפת שביניהם. מה הדבר שמשותף ביניהם? ששניהם קור מיוחיד גם אוילס חויבו וגם של מנדובו, שניהם קור מיוחיד וטעונים נסוכים ושניהם טעונים סמיכה. כך גם כל הטון נסוחין והוא קור מיוחיד טון סמיכה. אז זה המקור לשלמי חויבו של עם סמיכה, וגם בי סילל צריכים את הפסוק שהברייס דורשת. אז מה ראינו כאן? שרבי צחוק בראבי הבין שבישם ובי נחלקו במשנתנו, האם בכלל יש חויבה סמיכה לשלמי חויבו. שואלת הגימורי, וסבר בישם וישלמי חויבו לא יבואו סמיכה? ואותן אומר רבי איסילא נחלקו בישם או יהיה בי על הסמיכה עצמו שצורך בשלמי חויבו. על מה נחלקו? על תקף לסמיך השחית, האם צריך להסמיך את הסמיכה לשחיתה, או שאפשר להרחיק ביניהם? שבשם אם אין הצורך, לכן הסמיך לא דוחה יום טב. תסמוך בערב יום טב ותשחט ביום טב. ובסלולים עם צורך תקף הסמיכה שחיתה, ולכן בהכרח הסמיכה דוחה יום טב. אז מה רואים כאן? שהם נחלקו בזה ולא בחיוב הסמיכה. עונה הגימורה. או, רבי צגברה, דומה כהי תענה, יש מחלואיק אז באמת. במה נחלקו בשם ובסילל, ויש תענה נתניה עומר רבי איס ורבי יהודה, לא הנחלקו בשמוי בסילל אל תיקף לסמיכה שחיתה. בכל מה שיש חיוב של סמיכה, על הסמיכה צריכה להיות סמוכה על השחיתה, על מה נחלקו על הסמיכה עצמו ובשל מחויבו. שבשמוי אומרים אין לצורך צורך כן מקור בתורה. לא אילס חויבו יש מקור, לשלם מחויבו אין מקור. את הצד השווי הם לא לומדים. ובסילל לא אומרים צורך. תונו רבנו מייסה בהילל הזו כן שאיבי אוי לא סוי אוי לה שריה אליס לסמיכו לא ביום תו. חוברו לאוף תלמידי שם היה זוקן. אומר לו אם הטיבו של בהימו זו, אז הוא לא רצה להתווכח איתה מפני השולם, היה ענוותן הלל, אז הוא שינה מפני השולם. אומר להם נקייבי ולזבחי שלומים, והרי שאל מחגיגי גם לבי שמה אם מותר להקריב ביום טב, A ו קישקש להם מזנובו, כביכול הולך להראות להם שזה נקייבי, הם האמינו לו והולכו להם. אז כאילו, כביכול הילל הזוקן הודעה להם שאסור להקריב ואיל הסריה ביום טב. ואויסא שאי יוהם גוברו יודום של בישם על בסילל וביקשו לקבוע הלוכי כמויסון. ואוי אושם זוקן נכו מתלמידי שמי הזוקן ובו בבוטשמי. שאוי יו יודיע שהלוכי כבסילל שמקריבים ואיל הסריה ביום טב. לכן כדי למנוע שלא יפסקו כמו בשמיים ושולר ויבי כל צוין קיידו שבירושלים. כל הצאן שהיה בירושלים, המקום קיידו זה צאן משובח. ואין מידום תייסס אומרים לאו דווקא באזורי, כי חולן אסור להכניס לזורי, העמיד אותם בהר הביס, ואומר כל מי שרואי צא ליסמוך, יא ובי ביסמוך יבוא ויקריב, אוי לאסר יהיה. ואוי שאי יאוים, גוברו יודון דון של ביסילל וקובו הלוכה כמויסון, ולא יאו שם עודום שעיר ער בדובו כלום. שוב אחרי המייסא הקודם, מייסא בתלמידך ומתלמידי ביסילל, שאי ואי לא עושה לעזורי, ליסמוך עולהו, לא. מוצא תלמידך ומתלמידי בשמאי, אומר לוי, אנחנו הרי אוסרים לעשות סמיכה ביום טב, אומר לוי, מה זו שתיקה? היה לך לשתוק ואתה לא שותק. שיתקוי בנזיפה והולך לוי. בנזיפה הזו, מה זו שתיקה, הוא השתיק אותו, וכך הטאונביט של שמאי הלך. עומר רבייה, מה אני רואה מהמעשה הזה? איל אילכוך היי צור ומרבונון דאומה לחברי מילסה. כשצור ומרבונון החבר שלו אומר לו דבר, לא ירדלי מילסה תפיימה דאומה לחברי. לא יחזיר לו בדרגה יותר גבוהה, אלא באותה רמה. די אומה ליה מאזוס מיכה וקומארדה ליה מאזוס שתיקה. תני, אומר להם בי סילה לבישה מים. ומה במוקם שאוסו לדית, בשבס אסור לדית לעשות כלום, אסור לבשל לריכי נפש. מותה לגבויה בכל זאת תמידים וסעופים קרבים בשבס מוקם שמותה לדיה ביום טב שאפשר לעשות צורך אכילה ולריכי נפש. אין עדין שמותה לגבויה כל צורכי אכילת מזבח, ואפילו אי לה סריה. להם בישה מנדורים מנדו בסיכו. שמוטה להדית דהיינו ביום טב זה מקום שמותר להדיאט, לשחוט ולאכול מה שהוא רוצה לבשל. ובכל זאת ואוסר לגבויה להקריא נדור מנדובז ביום טב, אתם מודים לנו. אמרו להם בסילל מה הנדור מנדובז שאין קובע להם זמן להביא אותם דווקא ביום טב. תוהים אבו אלה אסריה שקובע לא זמן? אמרו להם בשמה יבזו אילה אסריה אין קובע לא זמן לא צריך להביא את זה דווקא ביום טב הראשון. דתנן נען מי שלחוג ביום טב ראשון שחג הוא לא הביא את החגיגת, אוי להסריה, חוי גגבוי ילך כל הרי לכולו, כל חול המועד, ויום טב האחון שחג גם שמיניה עצרס אפשר להשלים את הקרמונות של סוכס. או אמרו להם בסילל, לבזו קבוע לו זמן. נתנן עובר עברו רגל, עברו כל ימי חול המועד, יש שמיניה עצרס ולא יחוג, אין חי וחיוס אפשר להשלים את זה. אומר רש"י, ויש לחוש שמה אפשר יאנס בשאר ימי המועד ולא יביא. לכן בהכרח מתירים לו גם ביום טב להביא אוי להסר אומרו להם בשמה ולכווננמר, בפסוק שמתיר ריחל נפש כתוב, אחר שיהיה אוכל נחל נפש, הוא לבדו יוסה לוחם. מה לוחם בא למעט? לוחם ולא לגבויה. אסור להקריב קרבנות, שלא יהיה להסריעק. אומרו להם בשיא לברכו נמר נא השם, כמו שלמדנו בשיעור הקודם, בחגויסם יוסו חג להשם, כל דלה השם דוחה יום טב. אם כן עונים להם מה אתה מודלם על לוחם. לוחם ולא יהיה לכוסים, לגויים אסור לבשל ביום טב, לוחם ולא יהיה לכלובים, אבל לג טויסס אומרים שהם גם דרשו מזה לוחם ולא נדורם מן הדובס, לפי המדומר הזה שנדור מן הדובס אין קרבים ביום טב לבייסילל. אבו שואו לא אמרו את הכלבוכימו של בייסילל אמרו במוק... בלוש נחרס. טענו בייסילל לבישמי, ומה במוקם שקירוס חוסטומו, הקירה שלך הסטומה בשבת אתה לא יכול לבשל לעצמך, קירס רבכו פסוכו, המזבח פתוח, מקריבים טמינו מוסופים, במוקם שקירוס חוסטוכו ביום טב שאתה מבשל לעצמך, אין עוד דין שקירס רבכ וחיים בדין שלא יהיה שולחון חרמולי חורה בחורי כאן, ודאי שכל הקורבנות דוחים יום טב. במייקום את הנקאבי ואבו שאול. מר סובר, אבו שאול סובר לדעז בי סילי נדורו מנדובס קרבי טב. כמו שאמרנו בשורה הקודם שיש מחלוקת בזה. ולכן לשיטתו בשמה לא הוכיחו להם נדור מנדובס. כי גם נדור מנדובס דוחים יום טב. בשידת בייסילל. ומר סבתא דקמא סובר, אין קרמי ביום טב גם לדאז בייסילל. ולכן בשם יכלו להוכיח להם לדורם לדובס. אבל בסילל אמרו, אין הוכחה משם, כי שם לא יקבוע להם זמן דווקא ביום טב. אז מה ראינו? שיש מחלויקס, כמו שכבר למדנו בשור הקודם, שתי זוגות של תנאים שנחלקו בזה? האם לדורם לדובס קרמי ביום טב או לא. עומר אבוני, לדברי אם לדורם לדובס אין קרמי ביום טב, אל תתעה ותאמר לא ייתה מ� כי כל הכל בואו נזכרים ביום טב, ורבונו דגזר בו שלא יקריב אותם ביום טב, גזי רושם או הישה. אדם ינדור נדר, ינדוב נדוב ויאמר, למה לי עכשיו להקריב את זה? בוא נמתין עד יום טב, ואז יהיה לי גם בשר לשמחס יום טב, ושמא יאנס ביום טב יעבור על בלטה אחר. לכן גזרו לא להביא נדור מנדוב ביום טב, אל תאמר כך. אלא אפילו מדוי רייסא נאמה לכוזו, מה הראייה? דו שתי הלחם שמביאים בעצרס בשבועס, דחוי ועשה יום נינו, מלקה לי שם או אישק, אי אפשר להקריב אותם בזמן אחר, רק בשבועס. בכל זאת, הקרבה עושים ביום טב, אבל אפיית הלחם שאיננה חייבת להיות דווקא ביום טב, ואינו ידויכל לא יעשה שעבס ולא יעשה יום טב. אז מה רואים? שדבר שזמנו לאו דווקא ביום טב או בשעבס, זה לא דוחם, ולכן לדורם לדובס, בדוי רייסה לא דוחים יום טב. יבוהלו. לדיב רועים ולדורם ול מה יקרה עובר ושוחט נדורי לדובה ביום תב מאי? האם מתירים לו לזרוק את הדם או לא? אז למעשה זריקס אדם, אין בזה מלוך דוי רייסים. אבל אין בזה שבוז דה רבונן, האם התירו לו או לא? רוב אומר זריקס אדם המנס לאטר בוסר להכילה. כדי שיוכל לאכול את הבשר ביום תב, אז התירו לו את השבוש של זריקס אדם. רבי בר אבונו אמר זריקס אדם המנס לאטר הימור אם לא ערב. והיום תב עצמו לא הרשו לו להקטיר אבל להכתיר אפשר גם בערב. זריקס אדם ח את ההקטור אפשר לעשות בלילה, אז גם על מנס הם מתירים לו את השבוס הזריק הסדם. מהי ביניים, מה ההבדל להלוכם בין רובע לרבי בר אבונה? אי כביניים נטמו בוס אור איש אורובע, לרובע לא יזוריק, כי לא מתירים לו את השבוס הזריק הסדם כדי שיוכל להקטיר את ההימורים בערב. ואם הבשר נטמא או שנבד, אז לא זורקים את הדם, וההימורים יפסלו. לרבי בר אבונה זוריק, גם לשם הקטורס ההימורים, התירו לו את השבוס זריק הסדם. מי מייספי מקשה הגימורי על רבי בר אב למדנו כיבסה הצרס, צריך להביא עם הלחם, שני כבוסים לשלומים, ששוכטון שלא יהיה לשמון. במקום לחשוב בשחיתה לשם שלמי חויבו, שלמי ציבו, הוא חשב לשם אוילו. אוי לא. אוי ששוכטון לא בזמנם, בין לפני זמם ולפני שבועס, בין לאחד זמם אחרי שבועס. אדם מזוריק, כי הקורבן כשר. גם קורבן שנשחט שלא יהיה לשמור, המשנה הראשונה בזבוכים, כל הזבוכים של שלא יהיה לשמון, קשרים, אלו שלא יהיה משם חויבו, חוץ מפסע וחתוס. אז צריך להביא אחרים, לשם שלמי אסרס, אבל הקורבן כאשר אדם יזורק והבוסו יהיה אוכל ביום טבע עצמו. אבל, ואם מויסו שבס, אם הדבר הזה קרה בשבס, שבו אסחל בשבת, והם שחטו את כבשה אסרס שלא יהיה לשמון. הרי בשבת אי אפשר לבשל את הבשר, אי אפשר לצלוט אותו. מה אפשר כן לעשות עם הקורבן? להמתין למוצאי שבס, ואז הוא יוכל להקטיר את ההימורים, לאכול את הבשר עם במוצאי שבס. לא יזרויק, לא מתירים לו את השבוש של זריקה לצורך הקטורס ההימורים של מוצא שבס. אבל ואם זו רק בדיעבד, אורצה מנס להקטיר הימורים לא ערב, ודאי שלא יקטיר רק כעת בשבס, יקטיר זאת בערב. מה רואים כאן אם זו רק דיעבד דין לכתחיל אלוהי? מי ישלם ישלמא לרוב וניחא, כי כאן לא יתירו, כי אין אחרי, הרי אפשרות לאכול את הבשר בשבס. אלו לרב בר אבוני שמתירים את השבוש של זריקה סדם גם לצורך הקטורס ההימורים בערב, קשה? למה כאן לא מתירים לכתחילה? אומר קשה עליו ממרייסה זו, ואי בו יסיימל לא קשה. שיינא שבוש שבש מושבוש יום טב. מה שהוא התיר זה רק ביום טב. יום טב זה יותר קל משבת. התירו לו שבוש אזריקה כדי שאוכל להקטיר את ההימורים בערב. אבא שבש יותר חמורה, לא מתירים לו את השבוש אזריקס אדם לציר חקתורס ההימורים בערב, רק אם אובה וזורק, הוא צמנס להקטיר הימורים לערב. עד כאן דף חוף.